לא פטריוטים, אנחנו לא פטריוטים מ-9 עד 10, מה שלומכם? תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, תראו מי התקבצו, באו במיוחד, במיוחד בשבילכם, דרור קאפ, החיישר מחדרה! ערב טוב, ערב טוב. מה נשמע? מצוין, שמע, לא ישנתי כל הלילה, ראיתי את הדראפט. באמת? שני שחקנים ישראלים נבחרו באמת במקומות מאוד מאוד מכובדים, דני עבדיה בעשירייה הראשונה, זה דבר מדהים. והדבר הכי מדהים, שמדובר באחד מזרחי, ים הדר, אחד בן לשחקן כדורסל סרבי שהתחתן פה עם ישראלית, והילד הוא יהודי לכל דבר וישראלי לכל דבר, ושניהם הגיעו למקומות הכי גבוהים בעולם, ה-NBA, שזה הטופ של הטופ, בלי קומבינות, בלי קשרים, בלי אפליה מתקנת נטו, קישורים ולא קשרים. יפה, שכוח, יפה. מוריה קור, הישר מאפרה! ישנתי כל הלילה, מתאגתי מוצרים מהשטחים. אבל פומפאו עכשיו זה, אמר שנגמר. פומפאו היה היום בפסגות. לכן, זה היה הלילה האחרון שעוד יכולתי לעשות את זה. איזה יופי, אבל עכשיו אני מבין את ה... אוקיי, תודה, תודה, תודה. אין לי טיים, בבקשה. ונמצא איתנו ברל קרומבי. ברל, אתה מ... הישר מירושלים. מירושלים. כן. טוב, זה הצד הירושלמי שלנו, מה נשמע? בסדר, בואו נכון. צריך לנהל עניבה? כן, אתה רואה, ראיתי אותך שבוע איזה ערב אחד פה בלי עניבה. נכון. אמרתי, תג מחיר, גם אני בא עם עניבה. יפה, יישר כוח. מה שלומך, הכל בסדר? בסדר, אתה יודע, אומרים חיסון בקרוב. נראה לי מתחילה להיות איזו אופטימיות כזאת באוויר. זהירה, זהירה. וביני אשכנזי, איש דה מרקר ואיש ירושלים. שלום, ביני, מה נשמע? מה העניינים? אני איש מודיעין כבר, הייתי איש ירושלים. מודיעין? אוקיי, אז מודיעין, בסדר. אבל זה רבתי. 144? מה הולך? בסדר, כל טוב. ראית שפוצצו את צינור הגז מהדש, אומרים, שבין מצרים לישראל? זה לא פעם הראשונה, לא? זה לא רק שדה מרקר מתנגדים לייצוא הגז, אה? נו, הנה, בבקשה. יפה, בסדר. טוב, אז סיפרנו כמה בדיחות, שתינו משהו, אכלנו משהו, אם זה בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. We will immediately take steps to identify organizations that engage in hateful BDS conduct and withdraw U.S. government support. For such groups, the time is right. It doesn't sound simple. It sounds simply wonderful to me. Look, we want to stand with all other nations that recognize the BDS movement for the cancer that it is, and we're committed to combating it. כן, זה באמת לא יאמן איך כל הטוב הזה נופל עלינו. חבל שזה נגמר, למרות שעדיין יש תקווה, אבל גם מבטל את הסימון של מוצרים מיהודה ושומרון, גם נלחם ב-BDS, גם אחרי כל מה שהם עשו לנו. חבר'ה, זה דבר נהדר. תקשיבו, זה לא יאמן. ולחשוב שבגלל היהודים באמריקה הם הפסידו. ולא רק זה, גם כן לחשוב שבמשך שנים היה פה נרטיב, שאנשים כל הזמן אמרו, לא יהיה שלום עם העולם. העולם לא יכיר בהתנחלויות. לא יהיה שלום כל עוד לא נפנה את אופרה ואת אפרת. ואת פסגות. ואת פסגות, כן. ואתם משוגעים שאתם הולכים ואתם מתנחלים על הגבעות. עכשיו, כל השנים האלו אמרו, חבר'ה, יש אנשים בארצות הברית שלא מתנגדים. אפשר לדברר את הסיפור הזה. אפשר להעביר אותו. הבעיה הייתה רק בנו, וזה מה שמתגלה עכשיו. כן, ומה שיפה, ואנחנו רואים את התמונות, זה שפעם ראשונה שבחיר אמריקאי מגיע ליהודה ושומרון, הגיע ליקב, עשו לו יין, כל הכבוד. דרור, מה אתה אומר? המערכת הפוליטית בארצות הברית פשוט מראה לנו איך העמדות שם התחדדו. אם פעם הרפובליקנים והדמוקרטים היו ביניהם איזה ניואנסים קטנים ביחס לישראל, תראה את המפלגה הרפובליקנית, לדעתי הרבה יותר ציונית מלפחות חצי כנסת ישראל, אם אתה שואל אותי. בטח מהיהודים שם. לגמרי, ותראה את המפלגה הדמוקרטית לאן מגיעה. אם הם מסמנים את ה-BDS כאנטישמיות, אבל המפלגה הדמוקרטית מחזיקה בתוכה אנשים שתומכים ב-BDS, מה נשאר להגיד? אני רוצה לומר שהיום ברמי לוי סניף גוש עציון, רכשתי קופסית תה שכתוב מעליה אחמד תי. וואלה. כן, זה הגיע מאיחוד האמירויות, וברגע הראשון חשבתי שזה איזושהי מהדורה מתוקנת של תה אדנים מאופרה, ואז הבנתי שטוב, בסדר, זה כנראה ימים חדשים כאלה. איזה יופי. ואני משערת שבאיחוד האמירויות, הודות לשלום הזה של נתניהו וטראמפ, רוכשים תה מאופרה ומכל מיני מקומות אחרי בהתנחלויות. יש שם בשווקים דגלי ישראל, פירות וירקות תוצרת הארץ, דגלי ישראל. ובגוש רוכשים את התה הזה, ויאללה, ימים אחרים, ומי ייתן, וגם בתל אביב יסכימו לרכוש דברים אחרים. שגם יסכימו לתלות דגלי ישראל בתל אביב. כן, ביני, בוא, תחמיץ לנו פה את העסק. אתם עושים את זה כל כך טוב, מה אני הקטן יכול לעזור לכם פה? תראה, בגדול, אני נגד סימון מוצרים. אני חושב שכל הזמן שיש אזרחי ישראל ביהודה ושומרון, צריך לתת להם את כל השירותים ולא צריך להפלות אותם. אני גם לא חושב שזאת הדרך הנכונה להגיע להסכם, הלוואי ויהיה כבר סוף סוף איזשהו הסדר קבע. אז בעניין של הסימון, אז כאילו אני לא, אתה יודע, אני לא מתרגש מזה כי אף פעם לא תמכתי. מי שכן מתרגש זה יריב אופנהיימר חברך. תסתכל למשל מה הוא צייץ היום. גול עצמי מפואר לתעשייה ולחקלאות הישראלית.
עוד ניצחון ל-BDS, אם אי אפשר להבדיל בין התנחלויות לתוצרת ישראל, הפתרון של רבים יהיה להחרים הכל, כולנו מתנחלים. החקלאות זו הצביעות, זו הצביעות אגב, זו הצביעות. יריב אופנהיימר שכתב את הציוץ הזה יודע שבאזור התעשייה בברקן ובכל המפעלים, בהתנחלויות הכבושות, עובדים הרבה יותר פלסטינים מישראלים. יריב אופנהיימר ודומיו הם הנזק הכי גדול והמחסום הכי גדול ושיתוף פעולה בניהולים לערבים. הרי עכשיו תלך לאזורי התעשייה שם. הם גם נהנים מזה. כל העיגולים שלהם קבים כסף. גם ברמי לוי גוש הציון. אבל שנייה, שנייה, ברלה. אני חושב שבאמת, בוא שנייה נדבר על העניינים. אני חושב שצריך להפריד בין מה שאתה אומר, בסדר? שהעניין הזה שבאמת מעסיקים פלסטינים, שזה דבר מאוד מאוד חשוב, לבין העניין שבסופו של דבר... פלסטינים מייצרים שם, והוא רוצה לפגוע בפרנסתם. יש משהו הרבה יותר... בעיניי, עדיין אף עם לא רוצה להיות כבוש. אני חושב שזה שני דברים. אני לא רוצה להיות כבושה, ואני כבושה כשיריב אופנהיימר אומר חקלאות ישראלית, והוא לא מתכוון אליי. מה אני? אל תגזימי. אני כבושה, אני כבושה תודעתי. ברור, יש לי קנטינה אחר. שיריב אופנהיימר אומר חקלאות ישראלית והוא לא מתכוון למטעי הגודגדנים בכפר עציון, אז מה אני בדיוק? איזה זכות מוסרית. אני כבושה תודעתית על ידי יריב אופנהיימר. וזה הדבר הכי דוחה ששמעתי בהרבה זמן. מוריה, השכן שלך מבית לחם, בסדר, ומבית ג'אלה. השכן שלי מבית לחם בא אליי הביתה לאפרת. מתי הוא בא אליך הביתה למודיעין? בוא אחי, בזכות היישובים שם יש להם עבודה ויש להם פרנסה, אחי. בשנות ה-30 היה צורר ליהודים. הוא היה בגרמניה. והוא התנהג בדיוק כמוך. שיסה, הסית, הרס. היום שאלו את ישי הדס ב-103 מה הוא אומר על זה, אז הוא אמר, הוא לא דיבר על היטלר של שנות ה-40, הוא דיבר על היטלר של התהליכים. חורדים. יש היטלר, לכל אחד מהם היטלר משלו, ודרך משלו להגיד שלום. הוא לא מהמחמירים בגלל זה. אבל תראה, במשך חודשים מפמפמים לנו שאין פה את העניין העדתי, שיש גם מזרחים במחאות השמאל, ומחנה השמאל בכלל מכיל בתוכו את הפסיפס של החברה הישראלית. זה המזרחים שיש לשמאל להציע. או, נגעת בנקודה. מי המזרחים של השמאל? סעדי בן שטרית, ברק כהן, כל אלה שעושים להם את העבודה השחורה, עם הפה המלוכה, שמתאימים לטייפקאסט של המזרחי כפי שהם רואים אותו. לא, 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 יש מספיק אשכנזים עם פה מלוכלך. עם ישראל, לא, לא ככה, אלה בפרונט. אלה עושים להם את העבודה השחורה בפרונט. אף אחד לא הורד לרמה הזאת, ואף אחד לא הורד לרמה של ברקון. אנחנו עדיין בחודש נובמבר. עם ישראל כבר 25 שנים מזועזע מהפסבדו פלקט שעשו את רבין במדי אס-אס, שזה בכלל זיוף. לא יכול להיות שמישהו פה משווה את בנימין נתניהו להיטלר, ואני לא רואה שום תלונות במשטרה. למה? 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 מחאו לו כפיים. מחאו לו כפיים. זה הבעיה, לא הוא. הם. למה אני משווה? כן, אני לא מצליח להבין. שניהם גרועים באותה מידה. אז זאת ההשוואה שמפריעה לך, ולא ההשוואה של היטלר. הם לא גרועים באותה מידה. הם לא גרועים באותה מידה, בגלל שאנחנו 25 שנה כולנו מזועזעים מזה, ולא ראיתי כאן שום תלונה על הסתה. כולם מדברים על הסתה. כנראה שלא היית ברשתות החברתיות היום, כי כולם גינו, ואני אגיד לכם משהו, גיניתי כבר במשרד, תודה. זה ברור, זה ברור, עם כל הכבוד שהדבר הזה הוא היום ונורא, והוא ראוי לכל גינוי, אבל בואו נירגע גם, בואו, את יודעת, אני לא מבינה איך הבן אדם מסובב חופשי. בעיתון הארץ, כל שעתיים משווים מישהו אחר לנאצי. זה בדיוק העניין, יש כאלה שמותר להשוות, יש כאלה שאסור להשוות. יש רק אחד שמותר לו, וזה יאיר גולן. בגלל שהוא אמר שמוריה הזכירה פה את העניין של רבין במדי אס-אס. מי שצייר את רבין במדי אס-אס, חבר טוב שלי, בן אדם שהיום הוא מורה, מחנך, כמובן מגנה מזה מכל עבר, אני לא רוצה שיגיד את שמו, אבל סיפר לי פעם אחת, יש מצב שליינתי אותו שנה שעברה? לא, הוא לא מתראיין ולא כלום. פעם הוא סיפר לי את כל הפרטים אחד לאחד, בדיוק איך אבישי בן חיים מגיע. אבישי רביב. סליחה. ואומר לו ונותן לו את הרעיון, וזה היה בימי תרום הפוטושופ, והוא מצייר את זה, והוא מגיע להפגנה, והוא מביא את זה לאבישי, ואבישי הולך פה לחנות ומצלם, סך הכל אגב, 4 עותקים, סך הכל, מהרבין במדי אס-אס, הולך עם זה לתקשורת, הולך עם זה בתקשורת, לא, כי זה לא אותו דבר מדאורייתא, אתה מבין? ועל זה אף אחד לא מדבר, וזה איש שבק, כן? וזה הסיפור עם השכול של משפחת פרקש, פתחו עם זה מהדורות. הערב, אני ראיתי מהדורה אחת, כן, לא פתחו עם זה מהדורה, פשוט. וזה לא מידע חד פעמית. למה עם זה פותחים מהדורות, ועם זה לא פותחים? זה לא מידע חד פעמית, זה למה? זה לא אותו דבר, למה? מה שהיה עם פרקש, עם משפחת פרקש, זה היה איזה משהו חד פעמי, או אפשר לספור על כף יד אחת דברים כאלה. ההשוואות לנאצים... שאגב, הוא התנצל לבן אדם. והסעדי הזה לא מתנצל. ברור, כי כולם מוכנים לו כפיים שם. אבל שם ההשוואות לנאצים, גם באקדמיה, וגם בתרבות, וגם כל האנשים הכביכול אינטלקטואלים, שזהים תהליכים. כל הזמן את היהודים לנאצים. תרשה לי לשאול אותך שאלה קטנה, גם המפגינים
שתומכים בנתניהו, תמכו ועודדו את מי שאמר למשפחת פרקש את הדברים האיומים. אז בואו נרגע קצת עם הסיפור. לא, כל האמת גינה את זה חד משמעית. לא על מקרה פה מקרה שם. השוואות לנאצים. מה אומרת שגינה? השוואות לנאצים הם נחלתם של מחנה אחד בישראל. עזוב, חרות בכל מחנה. לא, לא רק זה, לא רק זה, גם פגיעה בשכול. אסף הראל ורוגל אלפר וכל מיני תולעים אחרים בעיתון הארץ שמשווים כל הזמן, שיורדים על מרים פרץ וכל מיני דברים כאלה. שלא לדבר על נתניהו ויוני וכל הדבר הזה. וכמה פעמים אמרו לנו פה גרמניה 1938, גרמניה 1938, זה מותר להגיד. בג'בוטינסקי ישבו להיטלר ואת בגין. מיטב תוכניות הסאטירה עושות צחוק מזה שנתניהו אח שכול, ואף אחד לא עושה מזה עניין, התרגלנו. טוב, להם זה מותר, בסדר, טוב. בואו נצא להפסקת פרסומות קצרה, לא ארוכה, תהיו מרוכזים, אנחנו כבר חוזרים. תודה, אוהב דקל, שלום, ביי. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים, מ-9 עד 10, בואו נמשיך. ראש הממשלה החליפי ושר הביטחון בני גנץ קיבל החלטה באחד הנושאים הרגישים ביותר הנוגעים ליחסים בינו לבין ראש הממשלה נתניהו, פרשת הצוללות. אמש פורסם בחדשות 12 כי גנץ הכריע מתוקף סמכותו כשר הביטחון להקים ועדת חקירה שתבדוק את הפרשה, החלטה שעלולות להיות לה השלכות על המשך קיומה של הממשלה. טוב, מאז הוא כבר הספיק להכחיש, להגיד שהוא שוקל, שהוא שוקל. טוב, בסדר, הצוללות האלה, עד שלא יצאו לנו, כבר הגיע ליד לפה כל הצוללות האלה. זה ברור שכל העניין פה הוא פוליטי, פתאום הוא מקבל כל מיני החלטות, פתאום הוא שוקל, פתאום הוא נוטה. בירה למה אתה אומר. אני חושב שלא סתם השמאל אימץ את הסיפור של הצוללות בתור הסיפור הראשי שלו, והיועצים של בני גנץ גם כן הבינו שלתת משהו לשמאל זה לא פחות מאשר הצוללות. זה כי הם יודעים שיש דבר אחד שאי אפשר להתווכח לסיפור של נתניהו. נתניהו, באמת כמו שברק אובמה קרא לו, הוא מגן ישראל האחרון. ולכן ללכת ולהאשים אותו שהוא פוגע בביטחון המדינה, זה לא רק לפגוע במקום הכי עמוק, אלא זה באמת לקחת את הסיפור של נתניהו, כן? כי שוחד, לא שוחד, בסופו של דבר יש משהו שהוא הכי אמיתי, ובזה אי אפשר לשקר, שאכפת נתניהו באמת עם תודעת תודעה יהודית מאוד עמוקה של בן של היסטוריון, אכפת לו מהמדינה. וזה הסיפור. אני חושב שזה משקף משהו הרבה יותר עמוק. הרי נשק יום הדין של כחול לבן זה עניין הצוללות. זאת אומרת שאין שם שום דבר אידיאולוגי. כשאתה רוצה בכל זאת לקרוץ לשמאל, אתה לא אומר, יש לי תוכנית שלום אחרת, יש לי משהו שאני חושב שאפשר לעשות יותר טוב מהליכוד, יותר טוב מנתניהו, אין לך כלום. הדבר האחרון שנותר בכובע של בני גנץ, זה עוד אנטי ביבי אחד אחרון. וזה אומר שבאמת אין להם שום דבר להציע, אין כלום, השמאל בפשיטת רגל אחרונה, החלופה השמאלנית לכאורה שנשארה, אין לה שום דבר אחר להציע. כן, אמר אשכנזי ביני. אתה נורא נהנה מהאקט הזה של ההתערטלות בציבור, שרואים לך את הפרצוף. אני פשוט הייתי בבידוד בגלל ידידנו יוד מגל, אז אני לא רוצה עוד פעם להיות. אוקיי. תודה לך. תודה על ההתחשבות. בבקשה. יש רק כוח. בכל אופן, כן, איפה היינו? עניין הצוללות. כן. אני אומר ככה, אתם חושבים שצריך לחקור את הממד החמישי? כן או לא? חוקרים. צריך? אבל את הצוללות חקרו המשטרה. אוקיי, אז בבקשה, אם צריך, אבל לא. אבל חקרו המשטרה. אבל גם צריכים, אבל אתם כל פעם אומרים שצריך גם ועדת חקירה לממד החמישי, וצריך לפתוח ומבקר. אבל נתניהו מתעסק עם אלף דברים אחרים מלבד הממד החמישי. אז נתניהו בשעת הדחק שולף את הממד החמישי. בסדר, אז אם זה לא אותו דבר, סבבה, אבל אם זה... אבל מה הקשר לממד החמישי? הם מאשימים את נתניהו מתעסק בממד החמישי. כל היום עושים לו פה מתנפחים של צוללות. עושים את כביש מספר אחת עם צוללות. וזה האשמה מאוד חמורה. הם מאשימים את נתניהו שהוא פוגע בביטחון המדינה בשביל העניינים האישיים שלו? צריך לבדוק או לא לבדוק, אני שואל. אם אנחנו חושבים, ברלה, רגע אחי, אם אנחנו אומרים שצריך לבדוק את הכל, אז אני אומר, בואו נבדוק את הכל. אבל בדקו. גם את הממד? בדקו אבל. אז לא, אבל כל יום אתם אומרים שצריך את הממד החמישי לפתוח. אתם כל הזמן אומרים את זה. כל הזמן אומרים, אז אם צריך את הממד החמישי לפתוח, אז גם את זה לפתוח. אני מאמין ליועץ המשפטי לממשלה, ולכן אני לא חושב שצריך לבדוק את זה שוב. חברים, איך יודעים שבחירות באוויר? מעלים את הצוללות מהאוב. פשוט, זה הקמפיין הידוע, רונן צור גם אמר את זה, זה ברור. ביני, קודם כל הצוללות נחקרו, אז אי אפשר להגיד שלא נחקר, בניגוד לממד החמישי, זה אחד. שתיים, טכנית, גנץ לא יכול להקים שום ועדה, כל עוד הנושא הזה נחקר, והוא עדיין מאיפשהו תיק פתוח, ובמישור הפלילי הוא לא יכול לעשות ועדות בתיק שהוא עדיין פתוח. זה קודם כל בעניין הזה. ולגבי שאר הדברים, תשמע, בני גנץ נאחז בקש, הוא מבין שאין לו יותר מה למכור, הוא מנסה טיפה ככה לקושש קולות אחרונים. כואב הלב. טוב, יאללה, בוא נמשיך. ולכן אנחנו קוראים לאנשים, לכשיגיעו החיסונים, אנחנו קוראים לאנשים להתחסן. כיצד אנחנו נגן עליהם?
א', אנחנו נגן עליהם על ידי, שוב, הבאת חיסונים שבדקנו את מקורם, את בטיחותם, את יעילותם, ושתהליכי הייצור שלהם עומדים בכל הקריטריונים המחמירים לייצור תקין ובטוח. ובדבר השני, כפי שפתחתי בדבריי ואמרתי, גם השר הורה ופועל למען הכללת נפגעי החיסונים בחוק נפגעי החיסונים. תהיו מוכנים, אנחנו כנראה הולכים פה לקראת סאגה של ויכוחים אם לעשות חיסון חובה או לא חיסון חובה. השר יולי אדלשטיין מתכוון לקדם חוק חיסון חובה. אז אנחנו כנראה נאכל לכם את הראש בעניין הזה מעכשיו עד הודעה חדשה. תהיו מוכנים, בואו נתחיל. בבקשה, רבותיי. כן, גברתי. אי אפשר להכריח לחסן על הדבר הזה, כי חיסון שהואץ בגלל לחץ של בעלי אינטרס כלכלי ולחץ של פוליטיקאים, לפני שיש לנו בכלל מושג אם באמת הוא כל כך יעיל. הרי בדרך כלל מה קורה בחיסון? מכניסים חלק מהנגיף, בודקים את הנוגדנים שלו, נכון? פה מדברים על קידוד גנטי. זה לא החיסון שאנחנו רגילים לראות. יכול מאוד להיות שבכלל החיסון הזה אנחנו נצטרך להתחסן כל שנה כמו שמתחסנים נגד שפעת. אין לנו באמת מושג לטווח ארוך איך זה ייראה. ויכול להיות אגב שכל מי שיקבל את החיסון הזה, בעשור שאחרי ההזרקה, יגיד, כל מה שיש לי עכשיו זה בגלל זה. התגרשתי בגלל זה, אני אוטיסט בגלל זה, ילדתי שלישייה בגלל זה. המדינה לא יכולה לקחת אחריות. המדינה לא יכולה, הצבעתי לבני גנץ בגלל זה, כל מיני דברים לא רצוניים שקורים לי, בגלל שקיבלתי חיסון. אז חצי מהעם לא ייקח, חצי מהעם לא ייקח את החיסון. כל מיני דברים לא טובים שקורים לזה בגלל זה. המדינה לא יכולה להכריח. אני לא מבין, אבל... ראי דיברתי באוזניה, את הצבעת את בני גנץ? לא, זה היה בצחוק. החיסון כתובה, כן. לא, כל נושא החיסונים הצלחתי איפשהו לחבר, אבל כן. אמרתי לדוגמה. היא צודקת. אי אפשר להכריח, וגם לא יכול להיות היעילות של החיסון. ברור שיש את הבעיה של מצד אחד רוצים את החיסון, מצד שני החיסון הזה, בניגוד לחיסונים אחרים שעובר קבוצות ביקורת, ועובר המון המון מומחים שבודקים אותו, גם בכל מדינה שמביאים המומחים של הבודקים, זה לא ככה לקנות איזה משהו באלי אקספרס. והדבר הזה בהחלט, אנחנו לא יודעים מה יהיו ההשלכות שלו, מה יהיו תופעות הלוואי, מה יהיו התופעות ארוכות הטווח שלו, זה בהחלט דילמה בפני המתחסנים. דרור, אבל אתה יודע מה הבעיה? שבסיפור של הקורונה, כל אחד נהיה לי פרופסור. אני פוגש את זה חבר. החיסון הזה... זה יותר אפידמיולוג. אפידמיולוג, פרופסור, כל אחד נביא... החיסון הזה דינו לא כחיסונים אחרים. חבר'ה, תסמכו פעם אחת על הפרופסורים. זה כמו שאני פוגש יום אחד איזה חבר. אתה יודע, בדרך כלל הוא בן אדם די שפוי ומדבר דברי טעם. אני רואה אותו ברחוב בלי מסכה. אני אומר לו, למה אתה בלי מסכה? הוא אומר לי, לא, המסכות האלו, הוא מתחיל להסביר לי, הוא כבר נהיה פרופסור, המסכות פוגעות בבריאות, פוגעות במצב רוח, מכניסות אנשים לדיכאון. מסכות אין סיכון, ואם עכשיו יגיעו החיסון, וכל אחד יתחיל להחליט האם הוא מתחסן או לא מתחסן, ונמשיך פה את הקורונה עוד שנתיים, עם כל הנזקים הקשים שלה, כולל הכלכלי, בגלל זה, זה יהיה אסור חסר. אבל המדינה לא עושה תהליכים כמו חיסונים אחרים, זה ההבדל, תבין. אם יורשה לי, כן, בבקשה, יורשה לך. כל ההיגיון, כל השפוי, כל המוסר. אני אומר שאם מותר להטיל... אינטלקטואלי, לא אמרת. תודה. ורוחני. אם מותר להטיל סגר על מדינת ישראל ולהרוס לנו את הכלכלה, אז אני חושב שעם כל הכבוד, אז גם מותר לחסן אנשים בכוח. אין ברירה. היידה ביני. היידה ביני. שמעו, בקטע הזה אין ברירה. אבל הגוף כואב לי מלשמוע את זה, חברים. לגמרי, אם אנשים פה לא יקחו חיסון, אנחנו, הכלכלה פה תתמוטט, אני לא רוצה להיות עכשיו פסימי מדי, אבל זה הולך לשם. כן, ואם בעוד שנה תגלה שיש לנו... כן, יונתן, קרן המטבע הבינלאומית מציינת שישראל נפגעה פחות ממדינות מפותחות אחרות במשבר הקורונה, הודות גם לממשלה וגם לבנק ישראל, למדיניות ממשלתית של תמיכה במערכת הבריאות, בעסקים, במשקי הבית. קרן המטבע קוראת אמנם לאשר תקציב, אבל מציינת את התפוקה של הכלכלה הישראלית שנפגעה פחות, ואת ההתאוששות המהירה שצפויה ב-2021. בהחלט חדשות טובות. מה יהיה? וגם בסוף מצב הכלכלה הוא יחסית למקומות אחרים הוא טוב, אז אני לא מבין, כאילו, מה קורה פה? מה קורה עם זה? אתה יודע, השקר הכי גדול של התקשורת, שאומרים כל הזמן מיליון מובטלים, אין מיליון מובטלים. אולי בסי היה מיליון אנשים שנמצאים בחל"ת, שמקבלים 70% מהמדינה. חלקם הגדול בחל"ת. כן. לא היה פה מיליון מובטלים, זה סתם שקר. סיפרו לנו פה, נכון, הכלכלה לא במצב הכי טוב, אבל באמת יחסית למדינות אחרות אנחנו מתמודדים איתה מצוין. מיד יגיע תורך, אדוני. יש לנו כלכלה מצוינת. אגב, לא שומעים אותך, אתה עם השיחה. וגם בעניין הזה, ביני, עמדן בסבלנות, בבקשה. גם בעניין הזה, אמנם אתה כתב של עיתון כלכלי, אבל היה פה שר אוצר שהניח פה יסודות מאוד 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 חזקים לכלכלת ישראל,
מעניין מי הוא היה. אתם יודעים שהאוצר מקפיא היום את השכר הממוצע במשק. אתם כאילו, אתם שמים לב שזאת הודעה דרמטית, חבל לכם על הזמן. אבל זה נתון אחד בכלכלה גדולה. בסדר. אני אפשר כלכלה לפי נתון או לפי רובריקה אחת. אבל קודם כל שנייה. אז דקתנו לי שני משפטים. אחד שמבין. לא אמרתי שאחד שמבין. כל ההיגיון. קדם, דבר. קודם כל, אני לא מסכים איתך, יש 900,000 מובטלים, ודווקא הפוך, זה מעיד שמראש, לא, יש מובטלים, 900,000 מובטלים. כמה אלף, ממש לא. בגלל שלפני הקורונה היו כל כך מעט, זה מעיד לכם שחלק מהמשרות הם משרות לא מספיק יציבות. והדבר השני, ההקפאה של השכר, היא תפגע בכולנו, וזה אחד הצעדים שמראה לכם, רגע, זה אחד הצעדים שמראה לכם שהכלכלה שלנו באמת נמצאת במשבר מאוד מאוד חמור. ברור שהיא במשבר, כי יש קורונה, אנחנו מדברים יחסית לעולם המערבי. הנזק ההיקפי. תראה, אני קודם כל יחסית רגוע, כי הייתי בטוח שהכלכלה תקרוס אחרי ששומרי הסף שלנו, שאול מרידור וקרן טרנר עזבו והתנגשו עם השר. בדיוק, פחדנו כל כך איזה. אבל אני רק רוצה להבין, היום בבוקר שמעתי אותך ב-103, מתי, תסביר לי, מתי אפשר להשוות אותנו לאירופה ומתי אסור? הבנתי שעכשיו אסור להשוות אותנו לאירופה. כן. אז מתי כן, מתי לא? עכשיו צריך להשוות אותנו לאיים. אז אני אומר, בריטניה זה גם היא. אוסטרליה זה גם היא. לא, אבל זה לא אותו דבר. לא, האמת שבא לי לעשות השוואה קטנה לגרמניה, אפרופו הגיע מלומד. לא, לגרמניה אנחנו לא משווים יהודים. בא לי להשוות, בתור פרילנסרית, יש לי חברים שהם פרילנסרים והם חיים בברלין. ואחרי ששם אנגלה, איזו אנגלה? אנגלה שלנו? אנגלה שלנו, אחרי שאנגלה מרקל הבטיחה את הפעימות, ואנחנו קינינו בפעימות של אנגלה הבטיחה. אז כאן נתנו פעימה ראשונה, הפעימה השנייה, הפעימה השלישית, לדעתי אנחנו כבר בשש פעימות. אחרי הפעימה הראשונה שאנגלה הבטיחה ונתנה, את הפעימה השנייה היא אפילו לא נתנה שם. וחבריי המלומדים שם התחילו לעבוד בתור שליחים של פיצות ושליחים של כל מיני דברים אחרים. אסף גרנית, השף, דיבר היום באיזשהו מקום, אמר שיש לו המסעדות שלו באירופה, לא קיבל שקל. שבו נותנים יותר מאשר שהוא קיבל בפריז, בלא יודע איפה, לונדון. אז אם אנחנו משווים בגרמניה ויש דברים שאפשר להשוות, אז כפרילנסרית, לפרילנסרים בברלין, אני יכולה לומר לכם שמצבנו טוב, משמעותית. אני מקווה שגם מצב ילד. מיצי. מיצי, אורי מיסגב, פרסום ראשון, גן צפוי להתנגד למינוי אפי איתם ליאור ועד לשם, סבור כי בראש המוסד נדרשת לעמוד אישיות ממלכתית ואפוליטית, זה אומר שמאלנית, כן? שמייצגת את כל זרמי העם, ללא תמיכת כחול לבן, המינוי לא יוכל להיות מובא לאישור הממשלה. אין ימין ואין שמאל. תראה, כל פעם ממציאים לנו קריטריונים מן הגורן ומן היקב, הוא לא למד על השואה, אמא שלו הייתה ככה, הוא פעם אמר ככה, גם דיברנו על זה פעם אחת עם לקרוא רחוב על שם זוהר ארגוב, תמיד מוצאים איזה סיבות, ומשום מה, זה תמיד עם אותם אנשים שמתנגדו להם. הם לא מתנגדים פוליטית חלילה, רק ברור. הקריטריון אד הוק. כן. אוקיי. משה פייגלין כתב לפני כמה שנים טובות מאמר, שכשראיתי את הכותרת שלו, אני זוכר שמאוד התעצבנתי, אבל לאט לאט אני מתחיל להפנים, הוא כתב שיד ושם זה המוסד הכי גדול בעולם להכחשת השואה. אל תקפצו עליי, אבל הוא אמר, יש שם נרטיב. הנרטיב אומר, אנחנו נקים את יד ושם כדי שגם אנחנו לא נהיה נאצים, שגם אנחנו לא נהפוך חיות אדם, שהחיילים שלנו גם לא יהפכו להיות נאצים קטנים בשטחים. בול, זה הנרטיב היום. בול, בול, בדיוק, ממש. טוב, אני מתחבר לדברים שאמר פה ידידי המלומד ג'וש בריינר ממש אתמול, והוא אמר את הדבר הבא. ברשות יד ושם צריך לעמוד אדם שיש לו רקע, בסדר, אם זה ניצול שואה או רקע היסטורי. למה צריך להעמיד לשם פוליטיקאי? אז זאת אומרת, אמא שלו לחמה, אמא שלו לחמה נגד הנאצים. אמא שלו לחמה נגד הנאצים. אולי פעם שגם לדתיים יהיה איזה ייצוג. אין לי בעיה עם אפי איתם. א', כל, אני זוכר נכון, הרב לאו גם היה שם, אבל בכל מקרה, אין לי שום בעיה עם אפי איתם. רגע, אז מזרחי לא יכול להיות? ההתעסקות, רגע. אז מזרחי לא יכול להיות? פרופסור מזרחי שמבין בהיסטוריה של השואה, למה לא? מדוע לא? השאלה היחידה שאני שואל היא, מה הקשר של אפי איתם להנצחת השואה? אמא שלו לחמה בנאצים, זה מספיק? בסדר, המשפחה שלו נספתה בשואה, בסדר? הוא חלק מהעם היהודי, זה מספיק? מה הקשר שלו? הוא יושב ראש, הוא מארגן מוסד, מה זה שייך אם הוא ניצול שואה או לא ניצול שואה? יש רעיון. ויושב ראש בניגוד למנכ"ל. לא, זה דבר מדהים, איך כל פעם הם ניצלו את זה? אולי פלסטיני שניצל מהנכבה? אולי זה מישהו שראוי לעמוד בראש המוסד יד ושם. למוצא הקשר מובטח פרס, בסדר? לא, לא, אני בקלות מוצא לך קשר. כן? היחס של אפי איתם לפלסטיני מונע ממנו להיות יור יד ושם. אבל אני הסברתי לך שאני לא שם, נכון? אני הסברתי לך שמה שאני אומר... אבל נראה לנו שהצייצנים האלה... אתה אולי לא שם, אבל אורי מיסגב כן שם. מה
זה משנה? אתה מדבר איתי. אבל שוב, התופעה של הקריטריונים המומצאים האלה. די. קיצור, אפי לא. חזרת לעצמך את הסכנאי. טוב, אז גנץ יצטרף לטרנד הזה, אנחנו יוצאים להיות הפסקת פרסומות וחוזרים. אגב, ביני, תודה, אנחנו הפטריוטים, תודה שחזרתם אלינו. ביני, תקשיב, אם יש בעיה ואיפה איתם לא ממונה ליאור יד ושם, אפשר למנות את צדי בן שטרית. תודה. אני בנימין בן זיכרונם לברכה, מתחייב כראש הממשלה החילופי וכראש הממשלה לעתיד לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה. טוב, בני גנץ, עוד אחת מההחלטות שלו היום, בכל מערכת הביטחון הוא החליט שבמקום אבא ואמא ברשומות יהיה כתוב הורה אחד והורה שתיים, הוא בא לציון גואל, והנה, ומציון תצא תורה, ודבר השם מירושלים. השם אחד כן, והשם שתיים. הנה כמה אנחנו אור לגויים, אור לגויים במדינת ישראל, העם היהודי, מביא את הבשורה שאין אבא ואמא ויש הורה אחד והורה שתיים. בבקשה רבותיי. יש לי גילוי. כן. כשהבן שלי נכנס למיטב, נכון? ממלאים את כל הפרטים לפני הגיוס, אז הוא נכנס והיה הורה אחד והורה שתיים, והוא אמר, רגע, אמא, את מי לשים אחד ושתיים? אמרתי לו, מה זאת אומרת? אמא, זה הורה אחד. אבל לפני הגיוס כבר כתוב הורה אחד והורה שתיים? כבר היה את זה, כן. באמת? כן, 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 כן. אז אמרתי לו, הורה אחד זה אמא, תמלא קודם אותי. אבל אז המערכת הזינה כבר באופן טבעי, אוטומטית, בהורה אחד הקפיצה לו את הכתובת, והכתובת הייתה הכתובת של אבא שלו. אהה, זאת אומרת שהמערכת לא מגלה לנו, אבל המערכת בעצמה מקודדת את הורה אחד שהוא האבא. וואלה. זאת אומרת שכמו שהיה את השקר הזה, נשאר משהו שפוי, את אומרת. שהפסיקו לכתוב, לא אמרתי שזה שפוי, אם האמא הייתה הורה אחד, זה היה שפוי יקרית. אגב, הורה זה זכרי, אז בעצם יצא לנו פה נורא מיזוגני. זה להומואים, הסיפור הזה, זה של הומואים. ואני גם חושבת, לא אמרתי שהומואים זה רע, סבבה, לא, אבל לא מבין מה כואב לכם, מה כואב? כואב לי, מאוד. אתה לא רואה פה את הטרלול, אתה לא רואה פה את הטרלול. אני, אימא, יש לי שם, כואב לי בטבעת שכתוב עליה אימא, יש לי שם, קוראים לי אימא. וכמו שהיה את השקר הזה בתעודות זהות שהפסיקו את סעיף הלאום, ובמקומו שמו כוכביות. זה פתר את הבעיות חבל על הזמן. זה לא פתר. במקומו שמו כוכביות, רגע, רגע, לא, תקשיב לי עד הסוף. במקומו שמו כוכביות, אבל לא שמו את אותם כוכביות. היה מספר כוכביות למוסלמי, ומספר כוכביות לנוצרי, ומספר כוכביות ליהודי. זה שקר. הכוכביות היה בגלל שר הדתות המנוח מש"ס, בגלל שהם לא רצו את הגיור הרפורמי. זה א'. לא מעניין אותי בגלל מי. זה שקר. יש יהודים ויש אימא, ותפסיקו עם הקשקוש המטופש, הפוליטיקלי קורקט המאוס הזה. אני לא מבין למה אכפת לכם גם לאפשר למישהו אחר ליהנות קצת מזכויות, אבל בסדר, זכותכם. איזה זכויות? אין לי בעיה. איזה נזקים? איזה נזקים? מה? איזה נזקים נפשיים? שבן אדם גדל בלי מגדר. אתה יודע, איך אמרו, מישהו נולד לו ילד. מישהו הגיע, שאל אותו, תגיד, מה נולד לך בן הבא? הוא אומר, לא יודע, שידר שיחליט. מה נזקים? אתה מבין? זה המצב היום. אין מגדר, אין לאום. החוויה הכי עמוקה של אדם זה הזהות שלו. אין זהות, אין שייכות, אין כלום. אבל ביני, ביני, אבל רגע, אני זורם איתך, ביני. לא, שנייה, רגע, רגע, די, סלחו לי שנייה. לא, אתה משתלט על הדיון, די, זה לא נעים. אני זורם איתך, אבל בוא נמשיך הלאה, למה בכלל שיהיה זכר ונקבה, שיהיה בן ובת, גבר ואיש? בוא נקרא לעצמנו יונקים, או בעלי חיים, או איזה שם כזה קטגורי, ככה שיכלול את כולנו, וזהו, מספיק. אני מספיק בטוח בזהות היהודית. גם אני בטוח, מה הקשר? גם לי שזה יהיה רשום על איזשהו טופס שנייר. עזוב את זה, אבל יש פטרלול. אני לא פתוחה. אני אישה ואני אימא, ומספיק עם הקשקוש הזה, למה צריך להיות פתוחים לכל דבר? לא, וגם הכי קטע שזה זיוף. אף אחד לא מטיל פיקפוק בזה שאת אימא ואת רוצה. חוץ מהטרלול ומקשקוש הזה, זה לא מעניין את החלום. לא, אף אחד לא מטיל פיקפוק. ואומרים לי שאני הורה שתיים. אף אחד לא מטיל פיקפוק. יש פשוט אנשים שמופלים כל החיים שלהם, ומבקשים בסך הכל עזרה מהחזקים. תאמין לי, לא בזה. אני מופלה רק בזה שאני מתנחלת. לא מצאתי שום אפליה אחרת בכל חיי. מה אם יש לו תודה לכם רבותיי, בבקשה. This is not a singular voter fraud in one state. This pattern repeats itself in a number of states. Almost exactly the same pattern, which to any experienced investigator, prosecutor would suggest that there was a plan from a centralized place to execute these various acts of voter fraud. Specifically focused on big cities.
טוב, זה לא קוטלקנים שם האנשים סביב טראמפ שנלחמים בכל הכוח בזיופים שם. הם טוענים שיש זיופים בערים המרכזיות ושהם הולכים להוכיח את זה. ואנחנו מפה נושאים תפילה שוב שדונלד בן פרד טראמפ ינצח בבחירות בעזרת השם, שיקרה לנו נס. בן הורי אחד. ושהם יאכלו את הלקרדה, אז יהיה ניצחון כל כך נפלא, כל כך נהדר. השם, תן לנו את זה, בבקשה ממך. תראה, מה המהות של הדמוקרטיה? המהות של הדמוקרטיה זה שלטון העם. שאנחנו סומכים על העם, מאמינים בעם, ונותנים לעם להחליט. עכשיו, השמאל, כמו בישראל, כל הזמן אומרים, אנחנו סומכים על העם עד גבול מסוים. וזה מה שקורה פה. אני מאמין לג'וליאני, הוא בן אדם רציני, הוא היה ראש עיריית ניו יורק בזמן של פיגוע התאומים, הוא בן אדם שהיה תובע כללי של ניו יורק, וכולי וכולי, נלחם בפשע, בן אדם סופר סופר רציני, בן אדם שגם כן היה לו תמיד היגיון בריא. ולכן אני מאמין למה שהוא אומר. הוא אומר בעצם, זה סוף הדמוקרטיה. אתם לא נותנים לעם להחליט, כי על העם הזה אי אפשר לסמוך, ולכן צריך להתערב לו בהחלטות, ולשקר את הבחירות. הם צריכים שם את חנן מלצר, שיעשה שם סדר בכל הבחירות, ככה שיראה להם... אפשר לתת להם בהשאלה. בדיוק, הם יראו איך מתנהלים בחירות. אבל עדיף לסנחרן, כשמלצר הולך אליהם, שזה יהיה בזמן בחירות אצלנו. כרטיס לכיוון אחד. נצא נזכרים. אבל לא, חבר'ה, ברצינות, אם היו שם זיופים, ויש שם, אני לא יודע אם זה מבחה כמותית, אל תרים גבות, אני לא יודע אם זה מבחה כמותית יכול להשפיע או לא, אבל יש שם המון המון עדויות, כולל תצירים של אנשים רציניים, תרים גבות עד מחר, זה בסדר? בוא נבדוק, אם אכן כך. הוא גם פער את פיו, אבל לא ראינו שהוא פער את פיו. לא, דווקא את פי לא פערתי. אה, לא פערת. קשה לי לראות עם ה... מוריה, נו, קדימה, שלחי חיצה, החביב אחר כך. אני רוצה רק לומר, זה חיצי אוהבת. ברור. אני רק רוצה לומר לעניין זה שאומרים שאת הבחירות באמריקה, מי שהכריע זה הקהילה היהודית. אני זוכרת מי... מה זה אומרים? הנה כותרת בארץ, בואי תסתכלי בבקשה. בפעם הראשונה בהיסטוריה היהודים הכריעו את גורל הבחירות, והוא כותב שם, זה חמי שלב. בין היתר הוא כותב, שורה תחתונה הוא אומר, מי שהכריע את הבחירות האלה זה הכל היהודי. ואחרי זה אומרים שאנחנו יוצרים כיתוב וקרע עם היהודים שם, אבל הם, אנחנו רוצים את טראמפ, רצינו את טראמפ, ואנחנו רוצים את טראמפ, והוא טוב למדינת ישראל, והוא טוב לארץ ישראל, והוא טוב לירושלים, והוא טוב במלחמה בפלסטינים, והוא טוב לנו בכל הדבר הזה, והיהודים שם באמריקה נתנו את הכל שלהם לביידן. הוא טוב לשלום העולמי, סליחה, הוא לא טוב רק לנו, הוא טוב לשלום העולמי. אני זוכרת שהייתי קטנה, ילדה תל אביבית, והייתי בבית ספר חילוני, הייתי בבית ספר לאומנויות. היה לי מאוד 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 קשה לעמוד על זכותי. הייתי צריכה מאוד להתאמץ כל פעם כשאמרתי מה שאני חושבת. זה לא קל להיות שונה במרחב שבו אתה מיעוט. זה מאוד מאוד קשה. יחד עם זאת, ידעתי שזה מה שמצפים ממני בבית שלי, כי זה החינוך שקיבלתי, והתאמצתי ועמדתי על שלי. אני מאוכזבת עד אימה מיהודי ארצות הברית, שלא אוהבים שקוראים להם גולה, אבל זאת התנהגות גלותית. אני מאוכזבת מאוד מזה שהם לא בחרו בטראמפ. אני חושבת שזאת בושה. אני חושבת שהם צריכים לעשות חשבון נפש, כי הם יאכלו אותה. וכולנו נאכל אותה בגלל הבחירה שלהם. כי האינטרסים של מדינת ישראל. אנחנו מתלבטים, בכנות אני אומר לך, להביא איזושהי חקיקה לכנסת, שהחסינות של חברי הכנסת ושל ראשי הרשויות תהיה דומה. אם ראש הרשות, לדעתכם, עשה עבירה פלילית, יסיים את הקדנציה שלו, תחקרו, שישלם. אבל לא יכול להיות שאנשים יפסידו בחירות, כי ברור לך שאם ראש הרשות מואשם בפלילים, אוטומטית לא יבחרו בו התושבים שלו. טוב, לתת בעצם חסינות לראשי עיריות, ראשי מועצות אזוריות, מקומיות, שחשודים בפלילים, שיתנו להם לגמור את התפקיד שלהם. מה אתם אומרים, אנשים? קודם כל, אני בעד. איש חדרה, מה אתה אומר? אני בעד, ועוד מהחוויה האישית שלי. קודם כל, נבחרי ציבור צריכים שיהיה להם חסינות, גם זה ברשויות המקומיות וגם זה בכנסת. חוק צרפתי סטייל. לגמרי, חסינות פשוטה, כמו שיש לחבר כנסת, אפילו לא חוק צרפתי. בחדרה, ראשי העיר האחרונים, או שבמקרה הטוב נחקרו, או שבמקרה הרע ישבו בכלא, כולל ראש הנוכחי, כולל ראשי הערים קרובים אלינו, עכשיו גם באור עקיבא, הוא עדיין במעצר, לדעתי, יעקב אדרי. יש בעיה אינרנטית ברשויות המקומיות, יש שם גם בחירה ישירה, אנשים לא יודעים, אולי לא זוכרים, יש בחירה ישירה לראש עיר ובחירה למועצה. הדבר הזה נותן כוח מאוד מאוד גדול לאותו ראש עיר, שהרבה פעמים הקואליציה לא תואמת את הכוח שהוא קיבל בבחירה הישירה, והוא נאלץ ככה לקושש קואליציות על ידי המון המון קומבינות ודברים שיש לו כוח מאוד מאוד גדול, וצריך לא רק להעניק את החסינות הזאת, אלא גם לשנות את השיטה. אני לגמרי בעד, אני גדלתי בצפת, בילדותי היו שלושה ראשי עיר בצפת, אחד אחרי השני נחקר,
כולם התיקים שלהם נסגרו בסופו של דבר. מה? זה היה פשוט טקטיקה של חיסול חשבונות. פה בירושלים היה סגן ראש עירייה מאיר תורג'מן, הודיע שהוא רוצה להתמודד לרשות העיר, תפרו לו איזה תיק, התיק נסגר ממזמן, אבל מי זוכר כבר? אגב, פה בעיריית ירושלים היה אדם בשם בני כץ, שהוא בפרשייה הזאת גם כן העלילו עליו, שהוא מכר כרטיסים, איזה משהו, בחורצ'וק בן 38, הכפישו אותו, פרשת השחיתות הגדולה במועצות המקומיות. תקשיב טוב, ינון, הבן אדם לא עמד בהכפשות הנוראיות, באמת שעשו לו, התאבד, שם קץ לחייו, שנה אחרי סגרו את התיק נגדו, כן? אבל למי זה עוזר כבר כי הוא התאבד? זה כלי לחיסול חשבונות, חייבים לגמור עם זה. היה גם ראש עיריית בירושלים שקראו לו אהוד אולמרט, והוא בסוף סיים בכלא. מה שאני מנסה לבוא ולהגיד... לא, שיעשו את המשפט, אחרי שהוא יהיה בקדנציה. כל החיסול חשבונות הזה, בתור אחד, רגע, בתור אחד שהיה עורך דין במשרד הפנים, ובתור אחד שהתעסק קצת בעניינים האלה, אני אומר לכם שהדבר האחרון שראשי הערים צריכים זה חסינות. עם כל הכבוד, חסינות זה מה שנקרא פתח מאוד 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 גדול להלבנת שחיתויות. לא נכון, למה? 120 חברי כנסת הם מושחתים? לא נכון. כי החסינות של... חסינות זה כדי לאפשר להם לתפקד באופן חופשי. דור, דור. זה ההבדל. לא, אבל החסינות... אף אחד לא מדבר על להכשיר רצח או שוחד. דור, אבל החסינות שיש לחברי הכנסת, עם כל הכבוד, אתה יודע, היא חסינות דיונית, היא לא חסינות מהותית. לא נכון, גם מהותית הם יכולים לקבל, לא נכון. יכולים לקבל, בסדר, אבל צריך... כי שינו את החוק. נכון, כי שינו. אז עם כל הכבוד, למה ראשי הערים? אין בעיה. אם אתה רוצה להשוות אותם למה שיש בול לחברי הכנסת, אתה יודע מה יכול להיות? זה מה שאמרתי. יכול להיות שצריך לחשוב על זה. באופן כללי יש לנו בעיה מאוד גדולה בשלטון המקומי, וחוץ לזה, משה סיאני מצייץ, ביני, אז איך ישירו בגן את השיר מי אוהב את השבת? קצת התחשבות, מוריה. איך ישירו? דיון על עורך עד ועורך... אנחנו בדילי, כמה יפה. מקסים ביותר, אני חושבת שהשלטון המקומי הוא כן צרעות, ושזה נורא מסוכן להחליט שיש להם חסינות. יכול להיות שלפני שניגשים לבחירות, צריך לבדוק כל אחד אם יש לו קופת שרצים ומה הגודל שלה. אפשר לעשות סטופ לפני, או להשביע אותה. מי שלא רוצה להיכנס לכנס שלא ילך להיות ראש עיר. לא, חסינות אלפים... זה לא מתאים לך, מיקי זוהר. סליחה, זאת סתימת פיות! אני חושב... סתימת פיות! סליחה, אוסנת, אני חושב שאומרים פיות, סתימת פיות. שנייה רגע, למה לא מנקדים לי את הדף מסרים? סליחה, חברת הכנסת אוסנת מרק. זה לא נראה לך מגוחך? אוי, תפסיק כבר, אני אומר לך, זה בלונד אמיתי מילדות. אוקיי, תודה רבה לחברת הכנסת אוסנת מרק. רוצה להצטרף אליי לשירת ההמנון מגע? טוב, א', היא לא יודעת עברית, לא מנקדים לה את הדברים, היא שחורדין את השיער של הצבוע, פתאום מותר לצחוק על מראה של נשים, זה כבר לא, אין פה בעיה של פוליטיקלי קורקט, בבקשה, ברקה פה. לא, אבל חתכת פה את השירת הינון מגל. אני מתנגד לפוליטיקלי קורקט בכל צורה שהוא, אבל כל הסתירה, הומור הזאת שמדברים עליהם, כאילו שבשם זה הם עושים את הדברים האלה, צריך לזכור שהומור וסתירה צריכים להקצין את המציאות. אם תיקח את מירי רגב ותעשה אותה יותר צעקנית, או את אוסנת מרק, נניח תקצין את עמדתה לגבי הזיכרון לגבי רבין, אני יכול להבין, אבל כל הזמן מציגים גם את מירי רגב, גם את אוסנת מרק וכל החבר'ה האלה, כטיפשים. זה לא שהם טיפשים והקצינו, לדעתי בהשכלה הפורמלית שלהם, הם עולות את כולם. זה בורה. היא לא יודעת סתימת פיות, היא אומרת פיות. בדיוק, עשו את הטיפשה. ולא מנקדים לה. זה לא הקצינו את מישהי, אלא עשו אותה בכלל, זה הטייפקה שהם רואים. והשלב הבא בתודעה הזאת שמייצרים שאותם אנשי ימין הם טיפשים, זה שהכל שלהם כבר לא נחשב. נחזיר את השפיות, מה שנקרא. זה בדיוק זה. אני בכלל לא יודעת אם הם כאלה אנשי ימין. זה שהם בליכוד זה מגניב. מירי רגב ימין. אנשי ימין סלש מזרחים. מיר... אוי, כשאני רואה את מירי רגב, אני רוצה לראות שמיקי חיימוביץ' יצחקו על הבלונד שלה. אני רוצה לראות שמיקי חיימוביץ' יהיה כל כך הרבה דברים לצחוק עליה. למה את חושבת שהיא לא ימנית? סלש את הליכוד. למה לצחוק? תגידי לי, מיקי חיימוביץ' לא צובעת שיער? שנייה. רק אוסנת מרק צובעת שיער? הצליחה על אוסנת מרק זה לא בגלל שהיא צובעת שיער, זה בגלל שהיא מתנהגת בצורה... לא, לא צחקו על ההתנהגות, מורי, אז בגלל שאולי ילנה, יותר אשכנזיות צובעות לבלון מאשר מזרחיות צובעות לבלון. אבל זה בגלל שהיא דמות מאוד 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 מגוחכת. כשאני רואה את מירי רגב, כשאני רואה חברים, כשאני רואה את מירי רגב, אני לא רואה מישהי מזרחית, ואני לא רואה מישהי ימנית. אני רואה דמות וולגרית. ייתכן, תצחקי על הוולגריות שלה, אין בעיה. אני רואה, זה מה שעושים. עושים אותם טיפשות. נשות מפלגת השלטון, נשות מפלגת השלטון, עליהם צוחקים. הם לא ציפי חוטובלי, והם לא נשים שמתנהגות בצורה הגונה ומכובדת. מוריה, קוראים לזה עמך. הן נשים שלומדות מאוד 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 נמוך. הן נשים שאין להן כל כך עמוד שדרה אידיאולוגית. מה הקשר לטיפשות? למירי רגב אין
עמוד שדרה. תסביר את מירי רגב. אוסנת מארק, מה יודעים על אוסנת מארק? מאיפה היא באה בכלל? אז למה החליטו שהיא טיפשה? נכנסה לפתע כי... למה החליטו שהיא טיפשה? כי היא מתנהגת בצורה מגוחכת. זה לא מעיד על טיפשות. מאוד. זה לא מעיד על טיפשות. לא נכון, צחקו על מירי רגב. אוסנת מארק, שהיא מתנהגת לפני 4 שנים שחברנו אראל סגל באולפנים בערוץ הזה עשה את הסתירה שלו על סתיו שפיר, אני אמרתי, מה אתם רוצים ממנו? זכותו המלאה. זאת סתירה. ולכן אני גם אומר בדיוק את אותו הדבר. זכותם, לא אמרתי להעמיד אותם לדין, מיני. זאת סתירה, די להיעלב מזה, זה בסדר, זה בסדר. אני לא נעלב אותו, שום מפסס, אני מצביע על תופעה. תמיד מציגים טייפקאסט אחד ממקום מסוים, מזרחי, ימני, כטיפשים, כבורים, לך גם לסרטים הישראלים. לא, לא נעלב, דור, אתה רוצה להקשיב? דור, אני רוצה את התשובה. לא, על אראל סגל זה סתיו שפיר. נכון, אני אבל הוא לא הציג, אבל הוא לא הציג את סתיו שפיר כטיפשה. לא, זה משהו חום, אז רק כיף. בשבוע הבא אמור להתקיים כנס אזרחי בנושא צבא וחברה. צבא, צה"ל שלנו וחברה, חברה ישראלית, בנושאים שבליבת המחלוקת הישראלית. מי שעומד מאחורי הכנס הזה, זאת קרן גרמנית השייכת לממשלת גרמניה, ומזרימה כסף מיורו כדי להשפיע על צביון הצבא וצביון החברה הישראלית. לא ייתכן שקצינים בסדיר, דוגמת האלוף אורי גורדין, מפקד פיקוד העורף, ותת אלוף רדי זילברמן, דובר צה"ל, השתתפו בכנס במימון גרמני של ממשלת גרמניה שבא לעצב את צביון צה"ל וצביון הצבא. טוב, כנס של המכון הישראלי לדמוקרטיה, מימון גרמני, קציני צה"ל משתתפים. רבותיי, תגובות שלכם מן הקהל. בבקשה. כן. אני מצפה מקציני צה"ל לדעת להתמודד גם עם דברים מאתגרים כמו כנס במימון גרמני של המכון הישראלי לדמוקרטיה. הבה ניתן להם להתמודד עם דברים מאתגרים מעט. ואני שואל, אם שבוע שעבר הזדעזענו מכמה חשבונות איראנים בפייסבוק שהניעו את ההפגנות בבלפור, במשך שנים יש פה קרנות זרות שמתערבות, בוחשות בפוליטיקה הישראלית, בחברה הישראלית, בתוך צה"ל, לא סתם צה"ל מייצר לנו קצינים במטכ"ל כפי שהם נראים, זה בדיוק מהדברים האלה. ואם הדבר הזה הוא בסדר, נניח והוא בסדר, כי יש כאן שמצדדים, אני אומר, בוא נבדוק את זה הפוך. בוא נקים קרן ישראלית שתחנך את הצבא הגרמני, נראה איך הגרמנים יגיבו. השגריר הגרמני לא יכול להיות דקה אחת בישראל כשהקרן הזאת מתערבת פה וכל מדינה אחרת שמתערבת בחברה הישראלית, והטענות שלי הם אך ורק לממשלת ישראל ולצה"ל. תקשיב דרור, אבל אם המימון היה לתוך תוכנית צהלית שמתקיימת בתוך צה"ל, הייתי אומר, אתה יודע מה, יש לך נקודה. זו תוכנית... מימון מקרן גרמנית. רגע, אבל לסיים, תן לסיים. שמע, תן לסיים. הכסף מגיע למכון הישראלי לדמוקרטיה, הוא לא מגיע לצה"ל, ואני חושב שכמו שמוריה אמרה, רגע, דרור, נשמע, אתה חייב לתת לי לסיים משפט, אחי. תודה. כמו שמוריה אמרה, אני חושב שעם כל הכבוד, הקצינים שלנו נלחמים דברים קצת יותר רציניים, לא יקרה שום דבר אם הם ישמעו דעות אחרות, והם יוכלו להביע את דעתם ולהגיד, אני מה האינטרס של הקרן הגרמנית? תסביר לי. לא יודע. לא אתה לא יודע, לא, אתה תמים. אני לא תמים, אבל אוקיי, אני לא מדבר לשמה. כל הקרנות האלה יש להם מניע מסוים. לא, אבל העניין הוא פה שהמכון הישראלי לדמוקרטיה, יש לו זיהוי מסוים, יש לו אג'נדה, זה לא שהוא מכון בלי אג'נדה. הם שמאלנים יפה, יפה, בסדר. זה לך העניין, אתה מבין, יכול להיות גם מכון אחר שיש לו אג'נדה ימנית, אז זה יהיו אנשים מיורים. אבל גם הם. הבעיה פה זה הפוליטיזציה של צה"ל, הבעיה פה זה הפוליטיזציה של צה"ל. זה מחוץ לצה"ל, במשך שנים, ואנחנו רואים איך קצינים, בסופו של דבר, שהם מגיעים ביהודה ושומרון ומדברים מהחיילים שלהם, אומרים, יש את המתנחלים, למשל, ויש את המקומיים. פרנח, שקוהלת יעשו, שקוהלת יעשו, שפורום קוהלת יעשו. מי צייץ? מי צייץ? זהבו, שזה כיף שיש לנו אותה. אלפי קטינים פלסטינים בשטחים נעצרים ומושפלים תוך הפרת החוק והכללים של הדין הבינלאומי כדי לשבור את רוחם וההתנגדות לכיבוש. מחר בשישי ב-11 גם אני אשתתף באירוע קריאת העדויות של שוברים שתיקה. מי שלא יקריא שם עדויות, זה כל מאות ואלפי האנשים שנשארו בחיים בזכות זה שצהל והשבת פעלו וביהודה ושומרון. כן. אני רוצה להגיד משהו מהחוויה האישית שלי. הנה, יש לנו פה מתנחלת מאפרת. כן, סבא של אשתי עמי מקימי אפרת, אחרי זה נעשה פיצוחים. בכל מקרה, אני נוסע המון ביהודה ושומרון, ברוך השם, יש לי הרבה לקוחות באזור הזה ואני עובד שם הרבה, וכל פעם אני מתפעל מחדש מזה שרוב המכוניות שם שאתה רואה, הן לא סוסיתות כמו שראית אותן ב-67 שכבשו. אתה רואה את מכוניות הפואר שלהם, אתה נוסע בחווארה, אתה נוסע בכפרים שלהם, אתה רואה אותם מתפתחים, כלכלה הרבה יותר מפותחת מבמדינות האחרות, כמו בסוריה או בלבנון או בירדן או בכל המדינות הערביות שמסביבנו. אתה רואה את הרכבים שלהם, אתה רואה את הצעירים שם עם סמארטפונים חדישים.
ברוך השם, נוסעים בכבישים חדישים, נוסעים לתל אביב, לירושלים, מה הם מתלוננים? רק השמאלנים מתלוננים. אני יכולה לומר לך ששבוע שעבר ישבתי אצל חברים בחוסן, שזה כפר שכן אלינו. וואלה. הם היו מדוכאים מההפסד של טראמפ. וואו. כי הם אמרו שזה כישלון התקווה האחרונה שעוד הייתה להם, שיהיה פה טוב, כי הם כל כך קיוו שתהיה ריבונות. החלום שלהם זה לשלם ארנונה למועצה אזורית גוש עציון. יפה. הם כל כך סובלים מהרשות הפלסטינית. אשכרה חברים בחוסן? בטח. באמת? מעניין. לגמרי. יפה, יישר כוח. פרסומות. תודה שתודה, אתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. ויש כאלה 285 גברים בשנה שמתאבדים בהליכי גירושין. כשהרוב זה סביב הנושא של מזונות והחזקת הילדים. ועכשיו השאלה היא איפה אנחנו נכנסים. איפה בית הדין הרבני נכנס? טוב, יש אירוע, גירושין זה דבר מאוד קשה. גם מצוקות של נשים, גם מצוקות של גברים. אבל יש כנראה תופעה שהיא קצת מתחת לרדאר של גברים שמתאבדים בגלל המצוקות האלה, גם כלכליות, גם אישיות וכל הסיפור הזה. זה קצת לא מדובר בגלל... אברי גילד ניסה קצת לשים את זה בספוט בשנים האחרונות. כל מיני אווירות פמיניסטיות שיותר שמות דגש על מצוקות של נשים. מוריה, אולי את תתחילי. בתור הגרושה של הפאנל, אני יכולה לומר שבאמת אני גידלתי לבד 4 ילדים, והיו תקופות שהיו לי, היה לי מאוד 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 קשה. והיו רגעים שבהם אמרתי, וואי, אני רוצה למות, אבל אז אמרתי, למי יש פריבילגיה למות כשאני צריכה לגדל 4 ילדים? כאילו, מי בדיוק ידאג לילדים האלה? אני חושבת שאבא, שהילדים שלו חשובים לו, הוא לא מתאבד. הוא עושה הכל, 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 כדי לחיות עבורם, ומנסה את כל הדרכים בשביל זה. בית הדין הרבני זה אולי מוצא אחרון שאי אפשר לעשות שום דבר מולו, אבל דווקא בבתי המשפט יש הרבה דברים לעשות. יש נשים רעות ויש גברים רעים. יש עורכי דין שאומר, מסכסכים. יש עורכי דין מסכסכים, ויש בתי דין רבניים מסכסכים, והדבר שאומר הדיין הזה הוא חמור ביותר. יש מציאות קשה, יש לך את הכוח לשנות את המציאות. את ההלכה שמפלה נשים, אי אפשר לשנות, זאת ההלכה. בבתי המשפט אפשר לשנות. מוריה, אני רוצה להגיד לך משהו. לפני כמה שבועות היה פה איזה אייטם גם כן שקשור לנושא הזה. לפני זה שהכנתי את הליינה, פניתי לאיזה ידידה שהתגרשה, וידעתי שהיה לה סיפור מאוד מאוד קשה, סיפרה לי את הסיפור שלה, באמת בכיתי, דיברתי פה, אמרתי, יש פה אימפקט מסוכן עכשיו שמפלים את הנשים, כי פעם כאילו יפלו את הגברים, כן? אז עכשיו מפלים את הנשים וכולי וכולי. דיברתי פה באייטם, פגשתי אחרי זה חבר אחר, שהוא גם כן נמצא בהליכי גירושין, סיפר לי את ההצהרות שלו. אני הגעתי למסקנה, עוד פעם, מההתרשמות שלי. אל תתחתנו. יש אטימות. לא, עזוב את זה. זה מה שאתה... לא, יש אטימות. זאת נקודת המוצא. לא, יש... אין צורך לומר. עכשיו, לא, חבר'ה, זה משהו מאוד מאוד רציני. יש אטימות. זה הולך לפי מה האג'נדה האישית של השופט. למשל, סיפרה לי מישהי שהיה לה שופט הומו, אז הוא כמובן מבחינתו משמורת משותפת, וגם האבא יכול להיות אורי משותף. עזוב, עזוב, ברלה, ברלה. כן, עם סיפורים, לא, יש חוקי רווחה מסודרים. אתה מסית נגד ההומואים. הדיונים האלו בדלתיים סגורות, יש ילדים, אלפי ילדים בישראל שמחכים לתשובה של הדיונים שלהם וגוררים את זה שנתיים. ערכת, ערכת, תן לי ערכת. אני רוצה להגיד משהו, וזה הנקודה של האימפקט. היה פה פעם אפליה, אולי, נגד... טוב, בגלל שידידי המלומד ברלה השתלט פה על כל הזמן, סתם ברלה, אני אוהב אותך דקל. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד זה ככה. מוריה יקירתי, אני מסתכל עלייך וגם על המצלמה. גבר שמתאבד או אישה שמתאבדת זה כנראה אנשים שהגיעו למוצא האחרון, וכנראה שהם גם סובלים מדיכאון מאוד מאוד חריף. להתאבד זה חתיכת החלטה, זה מאוד מסוכן. ולכן אני מציע, אני לא יודע אם סיפרקלס עוזר למי שמתאבד, בסדר, שאני אתחנוך דאום. בכל מקרה, מה שאני רוצה להגיד זה שאם בן אדם מתאבד, זה כנראה שהוא הגיע לכוחות האחרונים שלו. בו שהתחיל בזה שגלנט אמר שאפשר לחזור לבתי הספר, מכיוון שנתוני התחלואה מראים שלא כולם חולים שם, אבל השבוע הזה מסתיים בכך שסגן שר הבריאות אומר שעוד מעט יהיה סגר שלישי. בתווך הילדים שלנו מתפרקים, כלומר לא כל הילדים שלנו, אלה שהולכים לחינוך ציבורי. מה עם אלה שהולכים לחינוך פרטי? לא רק החרדים, גם החילוניים, חברים, מכיוון שיש מסגרות פרטיות שבהן ממשיכים ללמוד. אז פעם הבאה שאתם מוצאים כסף על בייביסיטר, או על משלוח של פיצה, שימו את הכסף הזה על חינוך פרטי, כי המשאב הכי יקר זה השכל של הילדים שלנו. אני רוצה לפנות היום לממשלת ישראל, לשר בריאות יולי אדלשטיין, לראש הממשלה.
תכריזו כבר עכשיו מתי הולך להיות הסגר השלישי. כולם מדברים על סגר שלישי. יש בעלי חנויות שצריכים להיערך, יש ספקים שמביאים לפה יצור מחול, יש חקלאים. אנשים צריכים לדעת מתי יהיה הסגר השלישי. הולך להיות סגר שלישי? בסדר גמור, זו גזירת גורל כנראה, עד שימצא החיסון. תכריזו עכשיו מתי הולך להיות הסגר השלישי, שנוכל להיערך אליו כמו שצריך, שיפגע כמה שפחות בכלכלת המשק. מזל. בשבועות האחרונים אנחנו עדים להופעות מרשימות כמו של קוסמים. השר דוד אמסלם עולה לדוכן הנואמים ומיד משתיק את כל המבקרים. הם היו בטוחים שהוא מגיע לחטוף, וטרם יקלו שהוא בכלל בא לתקוף. מבחינתם השם והמראה שלו אינם של שרים, כי במשך שנים הם התרגלו לראות שם רק אשכנזים. הוא מטריף אותם בעיקר בגלל המבטא, שהם אינם רגילים לשמוע במליאה. הלחן של דודי את אוזנינו מנעים, אבל להם הוא נשמע כמו אקורדים צורמים. דודי שלנו הוא הילד שעולה לשחק במגרש של הגדולים, שבטוחים שהולכים לעשות לו משולשים, אבל דודי שלנו כל פעם מבקיע להם לתוך החיבורים. לנו לא נותר לומר אלא מעט, בעד דודי, בעד, יש לך מנדט. יפה. טוב, פרשת שבוע, בר על עקרון, בבקשה. אני אגיד משהו מאוד מאוד קצר ויפה, יש לנו את הסיפור בפרשת השבוע, פרשת תולדות של הכללות, ואת הברכות, סליחה, של עשיו, ומספרים, בעצם חז"ל... של יעקב, של... שעשיו היה אמור לקבל, בגלל שהוא היה בכור, ובסופו של דבר עשיו לא קיבל את הברכות, ויעקב גנב לו את זה, אבל חז"ל מספרים שיעקב, שיצחק אבינו התעבר, באחרית ימיו הוא התעבר, כדי שהוא לא יראה את עשיו במעשיו הרעים. ויש לזה כל מיני הסברים, אומרים שכאילו שלא יראה רע. אבל ההסבר העמוק של זה, שהקדוש ברוך הוא רצה שהוא ימשיך להאמין בילד שלו. למרות שהילד שלו היה עשיו הרשע, והוא הלך, והוא גנב, והוא שדד, ותמיד מראים את עשיו, וזה מפלצת כזאת, התורה אומרת לנו, לא משנה מי הילד שלך. הקדוש ברוך הוא מעבר את יצחק, העיקר שהוא ימשיך להאמין בילד, שהוא יראה בו את הטוב. ובאמת זה מלמד אותנו כמה חשוב להאמין בילד, לתת לו את האמון הזה בכל מצב. אוי, וזה מלמד אותנו שהורי שתיים, וצריכה שיעברו אותה כדי שימשיך לאהוב את הילד של הגב שלך. תודה רבה שהייתם איתנו שם בבית, תודה רבה לדרור קפח, למוריה קור, לברה לקרומבי, לביני אשכנזי. אנחנו בעזרת השם ניפגש ביום ראשון בשעה 9, אחרינו ככה, ב10:30 עדן הראל עם גיל ססובר, ועכשיו גיל ססובר, אלן גיל, מה העניינים? אוהב. אני רוצה לצאת גיל ססובר.